מי זה? פה יש פה איזה מישהו עם רג'ט פה בנופים של ערערה, לא ערערה, ערד. ערערה בצפון. ערערד בדרום. ערערד בדרום. מי זה? גם סייגי פה. מה עושה? יא אללה, כל פארק דרום בא לפה לדרום. כן. הנה על דינה כאלה. Like a ואז שבאתי להסתכל, כאילו, אתה יודע, לא דרך המצלמה, פתאום אני רואה אותך מסתחרר למטה. מגניב לי פעד על אספלט, אתה יודע? זה מגניב. מדהים, איזה רג'ה. וואו. על הצוק הוא עצר לנו.